בין הגופים איתם אנחנו עובדים זה עמיתים לטיולים, שחלקכם הגדול הגיע בשיתוף הפעולה הזה. מטעמם יש לנו פה שני מרצים חשובים, אריה קליין ולאחר מכן ירון משולם. בבקשה אריה, אתה תתחיל ואנחנו נעבור. קדימה ואחורה. טוב, אני אפתח, שוב, נתנו לי מעט מאוד זמן, אז אני אעשה את זה מאוד מאוד קצר. לא, אני רגיל ארביסט. בסדר. לפני שמתחילים לדבר על אירוע, חשוב לדבר על שני גורמים שנוטים לשכוח אותו, ובטח מי שלא בקיא בתמונה הכללית לא מכיר את הדברים, והם שטח ואויב, ואני אעשה את זה מאוד קצר, אבל זה חלק בלתי נפרד מהסיפור. ככה, תוך כדי הקדמות עכשיו, נזכרתי בשיחה שהייתה לי לפני חודש בערך, יבוא, נכון? קורס מנפאים, מגיעים לחוות הרציון. ואז אני מדבר עם אחד מהחניכים, אחד מהמנפאים, הוא אומר, אני הנכד של רחל סבוראי. אז מאיר לא היה הראשון, יש פה מדריכות, הייתה מדריכה שלקחה אותו לפטרה, בסדר? אז זה חלק בלתי נפרד מהסיפור. המרחב שלנו הוא הר חברון, וקשה מאוד להבין את הסיפור, בעיקר את סיפור שינוי המשימה, בלי להבין מה קורה. הר חברון בנוי רכס אחד ארוך שבקצב הדרומי הוא מתפצל לשניים, רכס מזרחי ורכס מערבי, ובאמצע הקער של הר חברון והרכס הדרומי. באופן מאוד מפתיע, במבצע יואב, אני שוב עושה את זה מאוד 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 קצר כדי לעמוד ב... אוקיי, במבצע יואב באוקטובר 1948, גדוד 89 מצליח לנוע דרומה, יפה, לנוע דרומה, להגיע לדוויימה, קרב מאוד מפורסם עם הרבה הרבה מחלקות, ולהתחיל להפיל משם לכיוון חברון. הוא מגיע ממש עד לפתי חברון. אם מדובר על אותו מסע מפורסם של כפפות משי, הכוח הממונה הגיע לתוך הבתים הקיצוניים של חרחול, ואז כמו שמספרים חיילי הגדוד, מגיע איזה רכב מאחורה, עוצר את כולם, ניגש למח"ט יצחק שדה, אומר לו משהו באוזן, וכל המדברים מקפל. כוח נוסף, כעבור שבועיים, עולה מדרום ומגיע דריה. ולמעשה היה ממש כפסע לכבוש את כל הר חברון, אני עוד לא דיברתי על חטיבת הראל באזור הצפוני. מטר מעבר לגבעת אשכולות. כן. לא מטר מעבר לגבעת אשכולות. אני שומע. בסדר. אנחנו מכירים את המסמכים הצבאיים, הם אומרים דברים אחרים, אבל בסדר. זה נושא ארוך, אוקיי? כשמגיעים להתחלה של הדיון של הסכמי אירודוס, אז... יפה. אוקיי. זה המצב בסוף המלחמה. בסוף המלחמה כוח צבאי יושב בפתי דריה. יש לנו עדות, יש לנו צילומים, יש לנו סיפור. הוא צופה על האזור מלמעלה. ואז קורה דבר מאוד מאוד מעניין, במסגרת המסע ומתן בהתוויית הקו הירוק ברודוס, מציעים הצעה אחת לרדת מהפסגה אל החלק התחתון של ההר, ואז בהשראה ממש על רגע לוקחים את הקו הירוק עוד כקילומטר וחצי דרומה, ובשלושה באפריל 1949 נחתם הסכם רודוס, כשהגבול כולל חלק גדול מהשפלה. יש לנו קו, ציר שנקרא ציר קפריסין,
שמבדיל בין הר לשפלה, היום הוא ציר עמוק בתוך השטח. חלק גדול מהשפלה, המזרחי, עובר לידיים ירדניות, בתמורה לוואדי ערה, לאזורים אחרים בבת ירושלים, לשחרור הרכבת, לכל מיני דברים. אנחנו מקבלים למעשה הר חברון, הר חברון ירדני מורחב. זאת המציאות, והמציאות הזאת גורמת לכך שהאשדות המערביים של ההר הן אשדות שמאוד קשה להתארגן בהן. כל מה שאתה עושה חשוף וגלוי. בדרום הר חברון יש לנו חטיבה שיושבת לה כמפקדה בכפר הציון, חטיבה 29, ויש לה שלושה גדודים. הגדוד המעניין זה גדוד 48 שיושב באזור הזה שלנו. הוא גדוד מאוד יוזם, מאוד פעיל. יש לו שני גדודי משנה, גדודי מילואים של המשמר הלאומי, שהם תושבים מקומיים שמקבלים נשק קל, והם פרוסים בקו הגנה ממש, ואנחנו מכירים את חלק מהמוצבים שלהם, ממש מול הגבול הישראלי, מול הקו הירוק, אוקיי? וזאת התמונה באמת של המרחב הגדודי, ואני אעשה את זה בדקה וחצי, בסדר? המרחב הזה, מרכזו באידנה, מרכזו במג'נונה, מג'נונה זה מחנה הדוריים, יש שם מפקדה גדודית, יותר מאוחר הצטרף אליה כוח של תותחנים וכוח מרגמות כבד, ומלמעלה, בצירים היורדים, יש כל הזמן תנועה לקבוצה שלמה של מוצבים, מוצב אסיקה, שגם הוא מוכר מהסיפור של ג'יבלי עם ה-101, מבצע באלבורג' מאוד מעניין, מוצב גדול שיושב שם עד היום, ולמעשה קו מוצבים גדול מול האויב הישראלי. הקו הזה נמצא בשליטה מוחלטת, ועוד רגע נשמע את הסיפור של ה... דקה, אוקיי, אוקיי? עוד רגע באמת נשמע את הסיפור של העילה למבצע, בסדר? כל ירדני שיושב למעלה רואה את כל הצד הישראלי, שפגעו בנגעות, ותבינו שאי אפשר להתארגן שם. כל מה שאתה עושה נראה. ולכן, ברגע שרצו לתקוף את עידנה, מי שיושב למעלה רואה את כל ההתארגנות. לא צריך שום קציל מודיעין. כל תנועה, ואם אתה חד עין, גם בלילה אתה רואה כל דבר. ולכן, ברגע שהאזור הזה הופך להיות אזור גלוי, משנים כיוון. פה בחלק הדרומי יש שורה שלמה של משטרות, המשטרות האלה משטרות עם כוח יחסית קטן. לירדנים יש בעיה גדולה מאוד לרכז מאמץ, יש מגד ירדני מאוד מוצלח פה, אבל אין לו אפשרות לזוז, אין לו אפשרות לנוע, הוא ינוע במבצע הבא, כלקח מהמבצע הזה, בהתקפה על סמואה, הוא יצליח לנוע מאוד מהר וליצור לנו בעיה, אבל בקרב שאנחנו מדברים בו, הקשר, ההתנהלות הירדנית הם לקויים, ולכן מאוד מאוד נוח להתארגן בשטח נסתר, להיכנס לתחנת המשטרה, ולפני שהירדנים מבינים מה קורה, הצנחנים מודעים כבר בפנים, והמבצע יוצא לדרך. מאוד קצר, אפשר לדבר על הדברים האלה הרבה, אבל יש פה הגבלת זמן.